כרמלי מאחר למגן שמאפשר לו להסתובב, אבל בן ויואב צמודים לשחקנים. יואב לא משחרר לחץ ונשאר ללחוץ יחד עם בן. סקר ואור סוגרים את הרחבה לכניסה מאחור. היריבה משתחררת מלחץ, קניץ ואדרי לוחצים עד חזרה לעמדות. חיון לוחץ את המגן השמאלי, ללא צורך, זה שחקן של כרמלי. אור מאחר למגן שלו ומאפשר לו לקבל כדור עם פנים קדימה. החלפת צד מהירה תופסת את כרמלי בעמדה נמוכה מדי, לכן הוא לא מצליח למנוע הכנסת כדור לרחבה. אור מאחר לסגירה של המגן, קניץ מחפה מצוין. כרמלי מצטרף בצד הנגדי, אור היה צריך להמשיך את התנועה שלו לקו. עכשיו חטפנו מעבר. כל הקבוצה נעה אחורה ללא סיבה. עכשיו הם מחליפים צד, ואנחנו בבונקר מיותר, שיקשה עלינו לצאת למעבר התקפה. שוב אור משחרר את המגן הימני. שוב כרמלי רחוק מהמגן השמאלי. בן סוגר נכון, אדרי מכוון את קניץ, סגירה נכונה בקו האחורי. כרמלי הפעם לא מאחר בסגירה של המגן שלו, וזה מכריח את היריבה להניע למרכז. כל הקו הגנה צמודים לשחקנים שלהם, ואור ממתין לשינוי צד של היריבה. במרכז אנחנו אגרסיביים, חוטפים כדור ויוצאים מעולה דרך כנף נגדי. לא נורא, פעם הבאה זה יצליח. שוב כרמלי צמוד למגן שמאל, וכל קו הגנה צמוד לשחקן. מכריחים את היריבה להניע אחורה. היריבה הצליחה להחליף צד, ואנחנו מאורגנים מצוין. כרמלי נמצא קרוב למגן. והנה הטעות. חבל שלא ניצלנו אותה. הבלמים של היריבה מניעים כדור בצורה מסוכנת ועצבנית, כי כל שחקני ההתקפה שלהם סגורים למסירה. חוסר ריכוז של קניץ מאפשר חופש לזר שלהם, אבל מכיוון שאנחנו צפופים בקו הגנה, השחקן הפנוי שלהם יהיה בעמדה לא מסוכנת. איבוד כדור מטופש שלנו, אבל מכיוון שקו ההגנה מצמצם רווחים ועושה רס דיפנס מצוין, אין אופציות מסירה לזר. כרמלי רחוק, אבל עדיין מצליח להגיע בזמן למגן שלו, ומכריח אותו להניע אחורה. לחץ טיפשי של שני חלוצים מאפשר לבלם לכדרר ביניהם ולשבור את קו הלחץ הראשון. יואב נשאר צמוד לשחקן שלו,
בן מצופף, אבל לא יותר מדי. זה מאפשר לו להרחיק את הכדור. שוב קרמלי קצת מאחר ומאפשר למגן להניע קדימה, אבל בן צמוד לכנף ולכן סוגר לו אפשרויות מסירה.